שלום, שמי אלון עבדי, ובסרטון זה אציג בפניכם את סריברו, ואסביר לכם כיצד תוכלו גם אתם להפוך כל מבקר באתר שלכם לחבר בצוות הבדיקות שלכם. אנו מבינים שלאתר האינטרנט שלכם יכולים להיות המון מבקרים. כאלו שמריצים את האתר בדפדפנים שונים, על מערכות הפעלה שונות, מהמחשב הביתי, מהטלפון הנייד או מכל פלטפורמה אחרת, ולכן בלתי אפשרי לדמות כל אחד מהמבקרים. מעבר לזה, אחת הבעיות הידועות בעולם פיתוח חדרי אינטרנט הוא שקשה מאוד לזכור את כל מגוון האפשרויות של האתר בתהליך הבדיקה. כל משתמש מתנהג בצורה שונה באתר שלכם. כל אחד מהם עושה פעולות שונות באתר שלכם, ולא ניתן לחזות את ההתנהגות שלהם. בפועל, יכול מאוד להיות שהקוד שכתבתם מתנהג בצורה שונה לחלוטין ממה שתכננתם עבור חלק מהמבקרים. חלק גדול מהקוד רץ בצד הלקוח. אז איך בדיוק תדעו אם עבור חלק מהלקוחות הקוד שלכם איטי במיוחד? לכן פיתחנו את סריברו. סריברו היא מערכת שמקשיבה בשבילכם למבקרים באתר שלכם. היא מתעדת את החוויה שלהם ועוזרת לכם לנצל את הכוח של הלקוחות שלכם, שהם בודקי התוכנה הכי טובים שלכם, כדי ללמוד מהן נקודות החולשה הגדולות ביותר של הקוד שלכם. בעזרת סריברו תוכלו לדעת בדיוק איך האתר שלכם מתנהג אצל כל אחד מהמבקרים בו. מהרגע בו הסוכן הפשוט שלנו יוטמע באתר שלכם, ואני מבטיח לכם שמאוד קל לכם להטמיע אותו, הוא ינטר אוטומטית ברקע כיצד יתנהג האתר עבור כל אחד מהמשתמשים, ויאסוף נתונים בזמן הגלישה שלהם באתר. כל זאת מבלי להתערב בקוד שלכם או בחוויית המשתמשים. הוא בעצם קצת כמו צמיד פיטביט, שמותקן אוטומטית אצל כל אחד מהלקוחות שלכם בזמן שהם גולשים באתר שלכם, ומדווח לכם. וזה לא הכל. את כל הנתונים שאנו אוספים מכלל המשתמשים שלכם, אנו מנתחים, משווים ומפיקים מהם כל מיני דוחות. אנו מקבצים לקוחות דומים ומזהים מגמות, ובסופו של דבר מספקים לכם ממצאים. בצורה הזו, אתם יכולים לדעת על כל תופעה שקורית באתר שלכם, על כל בעיה, גם אם היא לא קורית לכל הלקוחות, אפילו אם היא קורית רק לחלק קטן מהלקוחות שלכם, ורק כשהם עושים פעולות מסוימות באתר. אנחנו יכולים לעזור לכם לשפר את הקוד שלכם ואת הביצועים של האתר שלכם אצל כל הלקוחות. פן נוסף בפרויקט שלנו הוא אלגוריתם למידה מיוחד שלומד את האתר שלכם לבד. הוא מברר מה סט הפעולות שצריך לבצע באתר על מנת לגרום לו להיות איטי בצורה חריגה. לסיכום, אני רוצה להשאיר אתכם במחשבה אחת. בפעם הבאה שאתם גולשים באתרי אינטרנט ונתקלים בבעיה באתר או באיטיות חריגה, אתם תדעו שהיום ראיתם טכנולוגיה שייתכן ויכלה למנוע את זה. תודה רבה.